בוקר טוב, אנחנו נמשיך בעזרת השם מנת המוסר היומית לדבר על מידת המציאות, והיום נדבר בקצרה על העניין של התחלנו לדבר על זה אתמול, חמדת הממון, כן? דיברנו על מידת הקנאה וראינו שהאחות הקטנה, מה שנקרא, של מידת הקנאה, של שתי אחיות, זה החמדה והתאווה, שבעצם חמדה ותאווה זה רצון, לא רצון שלא מעוגן בשכל. הרצון הזה יכול להיות לדבר חיובי, רצון לאוכל, רצון מכסף, בסדר, צריך אוכל וצריך כסף. אבל תאווה זה שלא צריך את הכסף, את השקל, רזון לדוגמה או את הכסף בשביל משהו, אלא זה כמו הופך להיות מטרה בפני עצמו, האדם מתאווה לדבר הזה. אז הוא מדבר על העניין של תאוות, תאוות הממון ומה בעצם הנזק שיכולה להביא את האדם. תראה כי אחות הקנאה היא החמדה והתאווה, הלא היא מייגעת לב האדם מדיום אותו, וכמאמרם זכרונה לברכה, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. ואומנם עיקר התאווה פונה לשני ראשים, האחד הוא הממון והשני הוא הכבוד. שניהם כאחד רעים מאוד וגורמים לאדם רעות רבות. זאת אומרת, יש להם גם רעה עצמית וגם גורם לרעות אחרות. המשפט הזה, שקראנו בקהלת, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, זה משפט שהדיוק בו הוא מאוד מאוד נכון. מה זה אין אדם מת וחצי תאוותו בידו? אם מה שמניע את האדם זה תאווה, זה התאווה שלו, אז כשיסיים את החיים שלו, אפילו חצי מהתאווה לא תהיה לו. מה זה אומר? תאווה זה דבר שככל שאתה ממשיך ומגביר אותו, הוא מתחיל להזין את עצמו, וכמו שאמרנו, הוא הופך להיות מטרה בפני עצמו. ואז התאווה הופך להיות המטרה של עצמה. ותאווה אמרנו שאין לה גבול. אז אדם רוצה עוד, והרצון לעוד, מה גורם לו? לרצות עוד. והרצון לעוד גורם לו לרצות עוד, ויוצא שבסופו של דבר כל התאוות שהוא מתאווה ורק מסביע אותם עוד וגורמות לו לעוד, הוא יעשה חישוב וירגיש שיש לו רק חצי ממה שהוא באמת היה רוצה, כן? כנגד הדבר הזה, שזה משפט כזה, שומעתי פעם, כן? שיכול להיות שהוא אנטיטז על ההבנה הזאת, אם בן אדם היה רוצה את כל מה שיש לו, היה לו כל מה שהוא רוצה, כן? זה משפט מאוד מאוד הגיוני, אבל זה גם בדיוק האנטי של זה. זאת אומרת, תאווה זה אני רוצה את מה שאין לי, ולכן אף פעם לא יהיה לי מספיק, כי תמיד בעולם יהיה יותר ממה שיש לך. זה כלל לוגי פשוט, כי אם התאווה זה לרצות את מה שאין לי, אז לא משנה מה יהיה לך, אתה תרצה את מה שאין לך, כן? זאת אומרת, אף פעם לא יהיה לך את הכל, אז תמיד אתה תמשיך ותרצה. אבל אם אדם ירצה את מה שיש לו, כן? וזהו השיר השמח בחלקו. אדם רוצה את מה שיש לו, ולא דווקא דברים אחרים עוד, אז יהיה לו את כל מה שהוא רוצה, כן? זה כלל שעובד בהפוך על הפוך, וזה בעצם ההבנה העיקרית בדבר הזה. כי נחמדת הממון היא האוסרת אותו ממעצר העולם, ונותנת אבותו את העמל והעסק על זרועותיו, כי הנה כתוב, אוהב כסף, לא יסבע כסף. היא המסירה אותו מן העבודה, כן? נחמדת הממון זה דבר שמסיר אותו מעבודת השם, מסיר אותו מהעבודה המידותית. כי הנה, כמה תפילות נאבדות וכמה מצוות נשכחות מפני רוב העסק והגיעת המון הסחורה. כל שכן תלמוד תורה, כן? רוב האנשים שלא לומדים תורה, רוב האנשים שאין להם זמן לעסוק בתיקון המידות, רוב האנשים שאין להם זמן לעסוק בדברי רוח, כמו שעוד שנייה נראה בהגדה של פסח בעזרת השם, למה זה? תכבד העבודה על האנשים ועל אישור בדברי שקר. מה זה דברי שקר של פרעה? לך נזבחה ולאלוקנו, זה מה שמשה אומר לפרעה. ומה הוא אומר? תכבד עבודה לאנשים, אל ישום בדברי שקר. כובד העבודה גורם לבן אדם מה להבין? שרוחניות זה דברים... קוצר רוח. שרוחניות, יפה מאוד, קוצר רוח ועבודה קשה, זה בדיוק העניין. שרוחניות זה דברים מיותרים, זה דברים שלא יעזרו לך שום דבר. אתה הולך לישיבה, רגע, מה זה ייתן לך תואר, כסף? אבל מה אתה צריך את זה? כן? תתחיל להתקדם, תשיג תעודה, תשיג הסמכה, תשיג משהו, כן? רק משהו שישיג לך את המייסר, ולא דברים מוכנים. עכשיו, בעבודה רוחנית לא תמיד הכל מתרקם לכסף. אני אגב אין צורה, לא במובן המיידי. זאת אומרת, אם האדם יהיה בעצמו הרבה יותר איכותי והרבה יותר טוב, יכול להיות שבשלב הבא הדבר הזה רק יעזור לו ויעזור לו לפתח אותו. אבל ברמה המיידית,
ודאי שהתחנות רוחנית לא שווה שום דבר בעולם הזה, כן? שווה בעיקר, בעיקר בעולם הבא. ולכן, אדם שהוא כל כולו תאב לממון, והתאבה שלו היא תאבה עצמית לממון, לא צריך ממון כדי לחיות בעולם, אלא צריך ממון בשביל הממון. אז תמיד יהיה חסר לו, תמיד יהיה חסר לו ממון, ותמיד יהיה, לא יהיה לו זמן לעבודה, לעבודת השם, כמובן. וכבר אמרו זכרונם לברכה, לא מעבר לים, מה זה לא מעבר לים? אז חוזר לרשום במסכת ערוכין, באותם שהולכים מעבר לים מסחורה, כן? פה רשום שם עכשיו תפילת הדרך, כן? מי שהולך מעבר לים מסחורה, זה כבר לא אדם שיצליח לקנות את התורה ואת עבודת המידות. לכן שמינו, לא כל המרבה בסחורה מחכים. לא כל, אולי יש אחד מאלף שכן, אבל זה ודאי לא, זה ודאי לא, זה ודאי לא המצב הרצוי, כן? לא כל המרבה בסחורה מחכים. היא המוסרת אותו בסכנות רבות ומתשת את כוחו ברוב הדאגה. אפילו אחרי השיגו הרבה, נכון? בן אדם שהוא מנכ"ל של החברות הכי גדולות בעולם, ובן אדם שהוא מוכר פלאפל, היום יום שלהם נראה אותו דבר. צריך לדבר על זה, כן? היום יום שלהם נראה אותו דבר, כי הם לא בוגרים באותם שעות, הולכים לשם באותם שעות. דואגים פחות או יותר באותה מידה איך ייגמר החודש. פשוט אחד דואג על זה ברזולוציה של מיליונים, ואחד דואג לזה ברמה הקיומית שלו. אבל מבחינת דאגה נפשית, לא, הם לא מאוד שונים אחד מהשני, כן? למה, יש לך כבר מה, לא יודע, תגיד את זה לבן אדם שהוא, לא יודע, מנכ"ל של חצי מהמניות של איזושהי חברה, לא יודע מה מאוד מאוד גדולה בעולם, אם הוא לא דואג, כן? הוא חי בדאגות יומיומיות, כן? הוא בלחץ, זאת אומרת, הוא לא בלחץ קיומי. הוא לא מוכבר רעב, הוא יודע שלו, אבל אצלו הרעב זה בכלל הנקודה. ברור שהוא לא מוכבר רעב, הוא מחפש עכשיו לכבוש את ה... לכבוש את החברה הבאה, את ה... זה הבא, את התחום הבא, את השוק הבא, כן? וממילא, הדאגות שלו ודאי שמבחינת, שוב, מבחינה... כמה אחוזים אתה דואג לעבודה? ודאי שאדם שיש לו הרבה נכסים לא דואג פחות, ואדם, שוב, למה זה נראה ככה? למה זה נראה, תשמע, אם רק היה לי, לא יודע, מיליון שקל, לא היה לי דאגות בחיים. לך אנשים מיליון שקל, להם יש דאגות, להפוך את זה לשתי מיליון. לך אנשים 10 מיליון שקל, להם יש דאגות, להפוך את זה ל-30 מיליון, כן? זאת אומרת, כל אחד והדאגות שלו. אז יש אחד שדואג באמת לרמה הקיומית, אחד שדואג לרמה הקיומית של החברה שלו, אבל שניהם דאגות קיומית, כן? לכן, מוסרות את הסכנות ברוב דאגה, אפילו אחרי השיגו הרבה, לכן שנינו, מרבה נכסים, מרבה דאגה, היא המעברת פעמים רבות על מצוות התורה ואפילו על חוקות השכל הטבעי. מה כן צריך להיות היחס הראוי? אז בואו נדייק את המשנה הזאת באבות, מרבה נכסים, מרבה דאגה. הבעיה היא באה במרבה. זה צריך להיות הבעיה העיקרית, זאת אומרת, אין שום בעיה שלאדם יש נכסים, כן? הבעיה היא שהרצון התמידי שלו, לעוד ועוד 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 ועוד, לא נותן לו שום מנוחה בשום דבר שבו הוא, שאותו הוא יעשה. שום דבר שאותו הוא יעשה, כן? זה מייל שקיבלתי פעם, מאיזה בן אדם שבאמת מתעסק בנדל"ן, בצורה מאוד מאוד רצינית. והוא סיפר משהו מאוד מעניין, כן? דווקא לא אדם דתי, אז בואו באמת היא... שמוע את זה ממנו, כן? הוא עשה איזושהי עסקה מאוד מאוד טובה, הרוויח 300,000 שקל, כן? זמן מאוד קצר, מדירה שהוא קנה ומכר אותה ברווח הרבה יותר גדול. ואחרי כל הניקויים, נשאר לו עדיין המון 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 כסף. והוא כל כך היה רגיל לעשות את הדבר הזה, הוא עושה את זה עדים קרובות, הוא מרוויח כאלה סכום של כסף. ופעם הוא עושה את העסקה הזאת, שהוא משקיע בה הרבה זמן, הרבה מחשבה, ואז הוא בא לאשתו, הוא חזר הביתה, הוא אומר, תגיד, את מרגישה איזושהי התרגשות? הוא אמר לו, לא מתרגשים. הם כבר יודעים שהכסף הזה ייצר את הנכס הבא, שייצר את הנכס הבא, ייצר את הנכס הבא, וממילא, הם לא דואגים עכשיו לאם יש כסף או אין כסף. אבל כן יש להם דאגות אחרות. מה הדאגה שלהם? מה קורה עם החיים שלי, כן? האם אני מספיק? אוקיי, אז עכשיו אני כבר לא דואג לעצמי מבחינה קיומית. אוקיי, עכשיו אני יכול לשבת כל היום ולא לעבוד. אוקיי, ועכשיו מה? עכשיו מה אתה? זאת אומרת, עכשיו מה? האם אתה, יש לך איזשהו תוכן, יש לך איזשהו ערך מוסף, יש לך איזשהו תחביב, יש לך איזשהו סיבה שבאת לעולם? כן? כי אם אני עכשיו בעצם, על ידי הרצון שלי לכסף, היכולת שלי לייצר כסף, פותר את זה שאני דואג מבחינה קיומית לעצמי. זהו, אני כבר אתקיים, לא דואג לעצמי. אוקיי, ועכשיו שאתה תתקיים, מה אתה עושה עם הזמן שלך? זאת שאלת השאלות, כן? זאת אומרת, השאלה היא לא אם להרוויח או זה. עכשיו, כשהרווחת, מה עם החיים שלך? האם אתה עכשיו מתרכז רק בלהרוויח עוד ועוד ועוד ועוד, ואז כבר הרווחה הופכת להיות מנגנון עצמי שכבר אפילו לא ירגיש את הבן אדם. הרווחתי עוד 700 מיליון שקל באיזו חברה שקניתי. חודשיים אני אקנה לך, יהיה לו עוד 700 מיליון. זה כבר אומר לך משהו על הדברים האלה? ארוחת בוקר מחר יהיה לי, אני לא דואג למחר, כן? אני חושבת
70 שנה, גם הילדים שלי, גם החדים שלי, גם המילים שלי, ואף אחד לא יעבוד וכולם יהיו עשירים. כן? אוקיי, ומה עכשיו? מה הם יעשו בחיים שלהם? מה הם יעשו בזמן שלהם? זה השאלה האמיתית שלא צריך לעסוק. זה ההבדל בין חמדת ממון לאדם שעובד עם חמדתו. לא קודם שעובד עם חמדתו של חמדת ממון. זה מצווה לעבוד. זה חובה, זה יש לו משפחה. שילך, שלא יהיה נטל על הציבור. שילך יעבוד, שילך להשיג נכסים, להשיג פרנסה. אבל מצד שני, לא להפוך את זה, המטרה העיקרית של החיים שלנו, שנזכה בעזרת השם, כן? לזכות, לזכות לשולחן, לזכות לרוגע, גם כלכלי וגם נפשי, ולדעת כמובן שזה אף פעם לא יהיה העיקר בחיים שלנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.